אז קודם כל, צריך לראות את הדברים בקונטקסט הכללי. מדובר בפסל אחד שהוצב בוויניצה, אבל מה שחשוב זה לא הפסל, זה המגמות שקורות פה. ויש פה מגמה של עליית הלאומנות. זו לא מגמה מדאיגה, היא עדיין לא ברמה כזאת שמצריכה איזושהי התייחסות מיוחדת. אבל זה משהו שאנחנו עוסקים בו, משהו שאנחנו מדברים עם העמיתים שלנו באוקראינה, ואנחנו מנסים לראות איך אפשר להתמודד עם התופעה הזאת במיטב האמצעים שיש לנו. יש אוזן קשבת, הרי סך הכל ראש הממשלה מגיע מויניצה, הוא מכיר. יש לכם, אתה מרגיש שיש אינטראקציה ביניכם? בוודאי, יש אינטראקציה מתמדת. יש שיחות, יש ביקורים, יש מפגשים. יש דיאלוג, לישראל יש בהחלט אוזן קשבת באוקראינה, יש יחס מאוד טוב לישראל באוקראינה, עם, כנראה לא, אולי לא הצלחת להבין את ההרצאה שדיברתי עליה, אבל חלק גדול מההרצאה זה בדיוק התייחס לנושא של עד כמה האוקראינים תופסים את ישראל כמודל. אבל כמובן שיש להם גם אינטרסים שלהם, ולא תמיד הם עומדים בקנה אחד עם שלנו, ופה כאן החשיבות של הדיאלוג בינינו. אבל זה מצב פתיר, או יש לפעמים שצריך לשתוק ולהבין שזה המצב, כמו שאתה אומר, שצרכים פנימיים ואין מה לעשות? אני חושב שאנחנו צריכים להתמודד עם הכל. חלק מהדברים אפשר להגיע להישגים יותר טובים, חלק מהדברים פחות, אבל אנחנו מנסים להתמודד. בוויניצה ספציפית? זה לא רק בוויניצה ספציפית. זה גם שינוי רחובות בקייב, זה גם כל מיני מגמות שיש פה. ויניצה עלה לכותרות מכל מיני סיבות, אבל זה לא, בוא נגיד, זה לא הדבר הכי גדול שקרה.